מה חשוב לבן אדם שהוא רוצה עכשיו לשכור ממך משרד, מה חשוב לו בשביל שזה יקרה? זה לא רק המחיר של המשרד, זה לא רק התנאים. לדעת כמה זמן הולך בעצם לבנות את זה, כמה זה יעלה לבנות את זה, מה אפשר לבנות, איך בונים, מי בונה את זה, מי מעצב את זה, מי מתקצב את זה. כל השאלות האלה, גם הבעלים לפעמים לא יודעת את התשובות. אתה מבין? כי הוא לא הכין את זה. יש פה פער. הלקוח ראה יחידה שהיא לא מושכת, פיזית, היא לא מושכת, כי זה קירות בטון. הוא רואה את זה, הוא מקבל חום. מעבר לזה, גם אין תכנון מה הולכים לעשות. אז הוא בעצמו עכשיו צריך ללכת לבד לחשוב, אולי לפנות למעצבת, אולי לפנות לקבלן, שלם להם גם כסף. אתה מבין? זה עולה כסף. אם עכשיו הוא הולך למעצבת, תגיד לו, תשמע, תשלם לי 3, 4, 5,000 שקל, כדי שאני אקח את היחידה הזאת ואתכנן אותה. אז הוא כבר יורד מהעסקה. הוא אומר, למה שאני אוציא 5,000 שקל אם אני לא יודע בכלל אם אני אקח את זה? יש פער מאוד גדול, וזו הסיבה למה העסקאות לא נסגרות. איתנו, בגלל שאנחנו כבר פונים לבעלים, אנחנו נותנים לו את השירות הזה מקודם, ואז שמגיע סוחר, אני כבר יודע להביא לו משהו שהוא מאוד מתקדם. אני כבר יודע להראות לו מה התוכנית, כמה זה יעלה לו מהמצב היום למצב המוגמר, כמה זמן פחות או יותר זה ייקח, ואז רק מה שצריך להיות לו סגור בראש זה, אוקיי, האם אהבתי את הפרויקט, האם אהבתי את המיקום, כי מבחינת היחידה אני יודע מה הולך להיות פה. ויש לו גם אותך. גם, כן. פה מישהו שמתווך את כל המסביב. זה לא מתווך, זה פשוט שלושתם פועלים ביחד, באותו רגע. שברגע שהוא אומר כן, בום, נכנסים.